טוב, כאמור, שרת חוק השואה הפולני עכשיו, ועשרות ניצולי שואה הפגינו היום מול שגרירות פולין בתל אביב. זאת מחאה לאישור החוק שמטיל או הטיל למעשה עונש מאסר על מי שיאשימו את העם הפולני במעורבות באירועי השואה. ניצולי השואה הגיעו לבניין השגרירות כשהם מצוידים בדגלי ישראל ובשלטים רבים שנכתבו בעברית ובפולנית. ממשלת פולין עושה מאמצים לקדם את החוק גם ברחבי הרשת, כאשר השבוע הם הוציאו סרטון ליוטיוב בו הם טוענים לשותפות גורל של העם הפולני בכל הקשור לשואה. עקיבא שמואלי מהפורום הישראלי למנהיגות, עקיבא שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. כמה מילים קודם כל על הפורום הזה? פורום הישראלי למנהיגות, פורום שמאגד מתוכו כ-200 צעירים מובילים בחברה הישראלית, ממגזרים שונים, עסקי, ציבורי ומגזר שלישי. אז ספר לנו איך אתם נכנסים למאבק הזה נגד אותו, מאבק ציבורי צריך לומר, נגד אותו חוק פולני. כאשר אנחנו ראינו שראש ממשלת פולין ברוב חוצפתו פונה לתושבי מדינת ישראל עם החוק החצוף שלו, הכנו סרטון שפונה לעם הפולני. סרטון באנגלית שמתורגם לפולנית. אז בוא נראה קטע קצר מהסרטון ואחר כך נאמר עוד כמה מילים, הנה. Laws cannot change history. עקיבא, הם למעשה, הפולנים אני אומר, הוציאו למעשה סרטון שהם מטרגטים אותו בשפת הרשת, מייעדים אותו לקהל ישראלי כדי להסביר את עמדתם החצופה בעניין הזה, וזאת בעצם התשובה שלכם. בדיוק כך. אנחנו פונים לעם הפולני. המטרה של החוק הזה היא מטרה אחת, היא להוות את הזיכרון הקולקטיבי ולהסיר את האחריות מפולין, מרצח העם היהודי. עכשיו, אף אחד לא בא ואומר שפולין אחראית לשואה, ברור שזו גרמניה אחראית על השואה. אבל העם הפולני סבל, עדיין סובל מאנטישמיות חריפה, והיה אחראי על רצח של למעלה מ-250 אלף יהודים בידי אזרחי פולין. עכשיו, איך מתנהל, אם מתנהל הדיאלוג הזה, כלומר, אתם הוצאתם את הסרטון שלכם, תגובה לסרטון ההוא, מה מכאן? כלומר, מצפים לאיזשהו שינוי אחרי שהחוק הזה צריך לומר כבר בתחילת השבוע עבר ואושר וקיבל את האישור של הנשיא גם הפולני? אין לנו יכולת לשנות ולהתערב במערכת החוקים הפולנית. כלומר, זה קרב על תודעה עכשיו. בדיוק. החוק הוא חוק על תודעה. הרי אף אחד לא בא וטען שהפולנים עשו את השואה. הסיבה שהם חוקקו את החוק זה רק על תודעה. אז המטרה שלנו להגיע לכמה שיותר אנשים, 6 מיליון, 6 מיליון צפיות לסרטון הזה, בשביל להחזיר את הנושא לתודעה. ויש פתגם שאומר שעם שלא לומד את ההיסטוריה שלו עתיד לחזור עליה. כן. אז אנחנו נזכיר לעם הפולני את ההיסטוריה שלו, כדי שהם לא יחזרו על אותם טעויות שוב. עקיבא, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה. לילה טוב, תודה רבה לך.